תחושה של החוויה. של ההתבוננות. ואז אפשר להבין למה העבודה אצל ויירון קייטי עבדה בשבילה. אם תיקחו עכשיו את ההבנה הזאת, ברגע שהיא חוותה את עצמה, מהנקודת מבט הזאת, קל לה לעשות הבדלה ולראות שהמחשבה היא לא התחושה. היא לא תחושת העצמה. כשאני לא חווה מספיק את עצמי כתחושה, אז אני עדיין מתבחבש, כי אני בעולם של הזדהות, מבדיל את ההזדהות עצמה. אני שותפת רק את הצד של המחשבה, של העבודה המנטלית. מה שהיא משתפת זה רק את הצד של העבודה המנטלית. לא כשאתה עובד איתה. היא חובה את עצמה. אז מה שעובר זה עצמך. ואז המחשבות נהפכות להיות שקופות, טרנספרנט. זאת אומרת, כאשר היא עושה את העבודה, בגלל שהיא חובה את עצמה, אז העבודה שלכאורה נראית מנטלית, הופכת להיות חווייתית? בטח. כי היא, בלי שאתה שם לב, היא מכוונת אותך חזרה לתוך עצמך, לתוך התחושה. זה מה שקורה כשאנחנו יושבים פה, בפעם. כן, זה נכון. זאת החוויה שאנחנו... אז... ולכן מישהו יכול ללמוד את העבודה הזאת, אם הוא לא חש את עצמו. Have a nice journey. You stay stuck in a dream. עד שהעצמי כחסד מגלה את עצמי. זה מה שראיתי עם מלא אנשים. גם בארצות הברית שהיו קבוצות. שהיו עושים ממש, היו מלא קבוצות. בבית היו קבוצות, כל... יום, היה יום אחר שהיה קבוצה שמתאגדת שמישהו היה פסיליטייט ועושה את ה... ובאתי לקבוצות, הסתכלתי, אמרתי, מה זה? אתם עושים פה צחוק מהעבודה. זה לא העבודה. אתם לא הבנתם עוד מה זה העבודה הזאת. כן, אתם חוקרים. אתם רק. אין פה באמת את ההבדלה שהיא באה ממקום של החוויה של עצמך, התחושה לעומת מחשבה. כי כולכם פה חוויתם, כשאתם חשים את עצמכם, המחשבה היא לא החוויה של התחושה. אפילו אם פעם אחת חוויתם את זה, זיהיתם את זה. עכשיו יש הבדלה. היא הבדלה גם שקורית בלי תנועה מנטלית אפילו. היא רק איפה עצומת לב, לא? אז איך בעצם עושים את זה נכון? אי אפשר. ברגע שזה עונה לך על השאלה ששאלת, הכל התחיל מהשאלה. אם זה חוזר וחוזר וזה חוזר, תתחיל לשים לב על מה עצם עצם את הלב. אם המחשבה חוזרת? כן. כן, זה תמונות, זה התניה שהיא חוזרת, והיא בעצם חוזרת כי כל פעם היא נראית עדיין אמיתית. או אובייקט. קיימת כממשית, כי לא התחושה. התחושה באותו רגע של עצמך היא לא התמונה הזאת. אם תהיה הזיהוי, ההבדלה, אז זה לא יכול להיות שזה חושב. התחושה היא לא מספיק יציבה של עצמי באותו זמן? יש עדיין מזדהות מסוימת. כי אז מה שיכול להיות שיש, זה אני שרואה את זה, רק איך שאת רואה את זה ומסתכלת על זה, זה נראה לך אובייקט. אם זה נראה לך אובייקט, זה אמיתי. תשימו לב שכשמחשבה מופיעה, אם כל פעם כשעצרנו, והתשומת לב נגנבה, זה בגלל שרגע לפני היא נראתה אובייקט והיא גנבה את תשומת הלב. היא נראתה לי בדיוק כמו אובייקט בגשמי.
שיש אבדל. חשבתי על, פתאום עולה לי הופונופונו, דוקטור אולן, שעבד עם האנשים, מבלי שבעצם הוא ראה אותם, שמע אותם או דיבר איתם. בעצם הוא עבד עם עצמו. חוויה, בחוויה, כאילו, הוא חווה את עצמו. בגלל שכל העצמיים מחוברים, אז זה עבד גם עליהם. אז מה קרה בעצם שם? כי הוא יכול לריפה אותם, כל מה ש... לא. מה באמת קרה? אני עקבתי אחרי מה ששיתפת בשביל לראות מה, איך זה באמת קורה בתוכך, נכון? איך זה קורה? איך את נתת דוגמה עלה ואני הלכתי פנימה. אני לא יודע הוא. איך זה באמת קרה? ולגבי האחר, הוא בעצם החזיר את תשומת הלב על עצמו. אז הוא לא עשה תיקון לאחר. הדמות המנטלית או... בעצם הוא רק תיקן את עצמו? או רק מה שאנחנו באים לעשות? לא. לא, אנחנו לא יכולים להגיד לפחות מהסיפור שהוא בעצם עשה דרך העבודה הזאת, הוא עשה שינוי, הוא עשה תיקון. מה הוא תיקן? את התחושה בעצמו. לא. לא יכול להיות. כן, את הטעות שהייתה, את התפיסה המנטלית של אותו אדם על עצמו. ברגע שהוא יכל לחוש ולחוש את עצמו, הוא ראה שיש טעות בתפיסה, הוא עשה תיקון בטעות הזאת, הבלבול נעלם. זה מה שאמרתי. אז הוא עשה... את התחושה. לא, הוא עשה תיקון בתפיסה. התחושה... הוא יכל לעשות תיקון בתפיסה כי הוא היה, יש לו, הייתה לו יכולת בתוכו של הבדלה בין מה באמת ממשי לבין תפיסה שהיא שגויה. עשה תיקון בתפיסה המנטלית? וזהו. ברגע שהוא עשה את התיקון בתפיסה המנטלית. בין מה ממשי? בעצם שהתפיסה היא שגויה וזה גרם לביטוי של בלבול שמתבטא אצל האנשים, שזה מתבטא אצל כולם, כל עוד התפיסה השגויה. אני תופס את עצמי כתמונה מנטלית, כישות נפרדת, ואני בכלל לא מכיר או יודע מי אני. אז אם הוא לקח את הדברים, נגיד, עכשיו הוא עזב את זה, הוא חייב היה לעזור את זה. הוא השתמש בתיקים, אבל נכון. כתוב שם על האנשים. נכון, הסדר. ואז הוא לקח, כן. ואז הוא יכל, התמונות האלה התחילו להופיע לו. כן. הוא יכל לעשות את התיקון, בעצם הוא ראה שזה רק כמו, זה הכל דמיוני. היה לו את היכולת לחוש משהו שהוא לא דמיוני. כנגד זה היה נקודת ייחוס בהירה. שיש פה טעות בתפיסה, שהתפיסה היא שגויה. ברגע שזה מובן שהתפיסה היא שגויה, מה קורה לתפיסה? נעלמת. מה קרה לאדם? משהו קרה לו. כי הוא מזוהה עם התפיסה, נכון? האדם. זה הוביל אותו לבלבול. אבל איך צריך להשפיע על מישהו אחר? זה עושה לי בגוף. רק מה?
זה רק במופשט אדם יכול לראות את זה. בתוכו. כי בעצם זה מה שכל אחד עושה, זה נקרא התרה. ועוד מילה, הם קוראים לזה תיקון. מה זה המילה הזאת? אנחנו לא עוצרים ושואלים בכלל, לעומק, מה זה אומר תיקון? המחשבה? תיקון של הטעות, כן, בתפיסה. ש... התפיסה של המחשבה. התפיסה ש... שהשגויה של ההזדהות היא מי אני. אני... ש... יש פה תיקון ב... בתפיסה. אני תופס את עצמי כישות נפרדת, כמשהו אמיתי. למרות שזו תמונה מנטלית, וזה לא החוויה של עצמי. ועכשיו, אם נעזוב את זה, אתם יכולים להתחיל, אתם בתוככם, תתחילו לבדוק כשאתם עושים את החקירה או את העבודה הזאת. אם אתם נשארים רק במנטלי, החקירה הזאת היא נשארת on the surface. זה כמו לשוט פה, ולא להיות פה, במעמק, במעמקים, ולראות את הטעות on the surface. וכל אחד ילך לעצמו והוא יראה איפה חקירה הייתה, וזה לא עבד. כן, בסדר, זה לא עבד. זה לא באמת חדה. לכן בעבר, כשהיינו מתרגלים הרבה עבודות, העבודה, אני לא יודע אם יש פה מישהו, היחידה שיצא לה קצת להיחשף לעבודות שהיינו עושים חקירות, והיית באה לפעמים בערבים, נכון? אז הייתי משתף, תעשו את העבודה הזאת כמדיטציה. זה כשאת מסתכלת על ההצהרה ואת שואלת את השאלה, את עוזבת את האובייקט, גם את הדף וגם את ה... את עוזבת, הכל מפנה את תשומת הלב פנימה, לראות, לחוש מבפנים, לא לענות מהשכל. ואז יש עוד נואנס חשוב, זה לנוע עם השאלה למקום שהחוויה היא ידועה, מוכרת עם ההזדהות. הייתי ממש מדגים את זה בעבר. מישהו הייתה לו אמונה, אני הייתי לוקח את האמונה. עכשיו היו עושים את החקירה עליי. ואחרי זה, בשאלה, בתוכי התודעה הייתה נעה תמיד למקום שהיא זוכרת שהזדהתה. תמיד היא הלכה לשם. ואז התגלה, מה באמת, איפה הטעות הייתה. ואז הייתה בחינה אותנטית. כי מה כשהתודעה... אתה יכול לתת איזה דוגמה, איך זה נשאר כזה? זה כמו במשחק? לא, אני לא אתן דוגמה. אולי נעשה פעם כזה. כי יש דוגמאות, ויש... וזה בתוככם, רבותיי. אני נותן הצבעות. אני לא אלמד אתכם. אני לא יכול ללמד אתכם את... איך לנוע בתוך עצמכם. אני יכול רק להצביע שאתם תזהו כשאתם לא וכשאתם כן. והדסה עושה כן, כי היא מזהה. זה עשה לי את זה כשעשית איתי את העבודה על לפני כמה ימים. אז הרגשתי שעשיתי את זה פעם, את החקירה בנושא הזה, הרי זה גם פה שיתפתי כבר, זה באמת עבד על רובד אחר לגמרי.
כי בחקירה... זה המשיך וחלחל והדהד, עזבתי את זה בבית, וזה חזר, והרגשתי שזה באמת... חיפשתי את התשובות במקום אחר. אז כל מה שקרה זה... האנלוגיה הכי פשוטה, אם התודעה בתוכי, ואני לא דיברתי על פרנה, ולזה יש חשיבות. כן, אמרנו שנזכיר, נכון. כן, לא דיברתי. אנשים לא מפנימים מה זה אומר. אם התודעה בתוכי, יש לה כבר את הידיעה, היא יודעת לאן ללכת. אם היא יודעת לאן ללכת, נניח את עם התודעה מצליחה ללכת פה. ודרך ההכוונה זה מושך אותך, מושך אותי הנה, ואני מצליח למשוך אותך פה, ברגע שפעם אחת פתאום ראיתך לפה, בלי שפתאום לבד את גם תדעי. את גם תדעי, לבד. זה כמו נפתחה לך שנייה הדרך. ואז הנקודה הזאת הופכת למקום של ידע שמגיעים אליו עוד הפעם. נכון. כי אם משהו, הפרנה בתוכך היא זאת שראתה לאן ללכת. היא לא יודעת לבד. זה אומר היא עוקבת אחרי המחשבה. אם יכלתי להוביל את המחשבה בתוכי לראייה, ואת הצלחת לעקוב על זה בתוכך בעצמך, הובלנו את הפרנה לראות, היא יודעת כבר. ככל שהיא תדע והיא תראה, היא תדע יותר מהר להגיע לראות. לאותו מקום. כן, למקומות יותר עמוקים גם. ביקשתי את זה אחר כך בבית, ביקשתי מיובל אחר כך. אני רוצה לראות את הסרט, לחזור על זה, כי זה היה לי חזק. אז לפני שנעצור, משהו, מישהו עוד לשתף?